לחד וידי התבכיין, רצה לשלוט בכנסת הטרגליות היו, ריח גוטליב מתנגדת. לה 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 לא יקרה, לה לה לא אף פעם, לה לה למה, כי אתה תומך טרור. לה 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 לא יקרה, לה לה לא אף פעם, לה לה למה, כי אתה תומך טרור. איימן עודאי תגל שהכל מותר לו, גם יש לך ולפגוע בחיילינו. לה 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 לא יקרה, לה לה לא אף פעם, לה לה למה, כי אתה תומך טרור. לה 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 לא יקרה, לה לה לא אף פעם, לה לה למה, כי אתה תומך טרור. לעאידה תומא סלימאן יש קושי עם דיווח, החנים מפריחים את שיקרה לקורא. לה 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 לא יקרה, לה לה אף פעם, לה למה, כי אתה תומך טרור. לעאידה תומא סלימאן יש קושי עם דיווח, החנים מפריחים את שיקרה לקורא.